איך אמר לי השבוע יהודי, יצאתי לפני יומיים, מושב בן זכאי, תשעה באב. יצאתי משיעור שמה, בא לי בחור עם היד שלו ככה, כל היד שלו תחבושת. אמרתי לו, מה זה? אמר לי, הרב, עד תשעה. אני עוזר לאשתי, עושה חסד בבית, שוטף כלים, עוזר לה, חבל לך על הזמן, מבוגר. רפתי איתה, אמרתי לה, היום אני עושה לך סטופ. אין יותר עזרה, אין כלים, אין קניות, אין כלום, אני יותר לא עוזר בבית. והלכתי. הרב, יצאתי מהבית, פגש אותי באיזה סמטם, סטף. ככה הוא מספר לי. קפץ לי על היד, כבוד הרב, קרא אותי. אמרתי לו, יבוא הכלב שהוא כולו לב, וינשך במי שאין לו לב על אשתו. הוא סיפר לי, הוא אמר לי, צודק. חבר'ה, אבל מכל מצב שאתה נמצא בו, השם מצפה ממך שתוציא ממנו, תפיק ממנו משהו.